גוגל הינו השטח הנדלן היקר ביותר כיום בתחום השיווק האינטרנטי. מרבית האנשים המחפשים מוצר או שירות עושים זאת באינטרנט. רובם אינם עוברים את העמוד הראשון של גוגל. אחוז ניכר מהגולשים שימצאו תוצאת וידאו במנוע החיפוש, ילחצו עליה ויצפו. לאחר הצפייה בוידאו, אחוז גדול מהם יבצעו פעולה צרכנית כלשהי, בירור פרטים נוספים, יצירת קשר, כניסה לאתר החברה ואף רכישה. מסקנה, הצבת סרט וידאו איכותי בעמודים הראשונים של גוגל תעביר את המסר שלך הישר ללקוחות הפוטנציאליים בדיוק היכן ומתי שהם מחפשים אותך ונכונים לבצע רכישה. אל תחכה עד שהמתחרה שלך יכבוש את תוצאות החיפוש בגוגל. התחל עוד היום בשיווק וידאו באינטרנט. לפרטים נוספים, התקשר 052-6552-574 או היכנסו לאתר www.video-pro.co.il.